סיכום בנקודות. נקודה ראשונה. בחלק תדבר אנו לומדים על המלכות והצילות, שנקראת גם השכינה הקדושה, שהולכת ומתגדלת ממצב של נקודה עד מצב של גדלות, כדי לבוא בזיווג פנים בפנים. נקודה שנייה. המלכות דאצילות יצא בפעם הראשונה בעולם הניקודים, ונשברה. ונפלה למקום בריאה, יצירה ועשייה. נקודה הבאה. בעולם הצילות מתקינים את הנקבה שתהיה בחינת נקודה קבועה בעולם הצילות, שלא תרד למטה מבחינה זו לעולם. נקודה הבאה. הקביעות הזו של נקודה היא כתר מצד הכלים ונפש מצד האורות. נקודה הבאה. תכלית גידולה של הנקבה להיות גדולה, כאשר היו בית המאורות הגדולים, כתרגה ש... איך אפשר לשני מלכים שהשתמשו בכתר אחד? אמר לה, לכי מעטי את עצמך. נקודה הבאה, על הכתרוג של הלבנה יש מספר שאלות. למה כתרגה אז, בעת שכבר שימשו בכתר אחד? הרי זה התכלית שלה אנחנו רוצים להגיע. ועוד נשאל, מה הייתה תרעומת שלה? שאמרה, כיוון שאמרתי דבר הגון, אמעט את עצמי. על שאלות אלו נענה בעזרת השם בשיעור הבא. עד כאן היום, תודה רבה.
שבריחו, לנבול ברכת השרת עד שוב ודף, רחמת אדם לנו אמרנו אמן, ונדע